חברים! והיום יש לנו ערוץ חדש. אני אנדי פאנבוי, בוודאי כולם מכירים אותי. פה יהיה השם של הערוץ. ממש פה. אוקיי. אני לירן. זה לירן. ובעצם פתחנו ערוץ ביחד. והיום אנחנו הולכים לעשות לכם, מכירים את הסנאפצ'אט? אז נכון יש משהו חדש עם דמויות? אתה יכול לעצב דמות, אני הולך לעצב לו. כן. הוא טוב בעיצובים, הרבה אמרו לי. אז בואו נראה. יאללה, אוקיי. הוא באמת טוב. יאללה. שב פה. זה חיפוש. אוקיי. טוב. אוקיי, בוא נתחיל. טוב, בינתיים עד שהוא יעשה, לקחנו 50 שנה, אני מכיר אותו. 50 שנה. תראה אותו, ויש לו כפותית. אוקיי. טוב, אני אוקיי, ממשיכים. איזה משעמם. טוב. אוקיי. ספה, עיניים. אם העין תהיה יפה. אוקיי. אתה סומק? רוצה סומק לירן? לא. טוב, בינתיים משעמם. טוב, אז אנחנו גם רוצים להגיד הסרטון לא היה מצחיק. הוא לא היה כזה מצחיק. הוא לא היה מצחיק. בקרוב נעשה סרטונים ממש מצחיקים. אנחנו שנינו ממש מצחיקים. ביי אנשים, נתראה בסרטון הבא. תודה שצפיתם.